היי, בסוף התקופה של הקורונה אנחנו נגלה שיש פה שלושה סוגים של חקלאים. אלה שהתכווצו, שרק ממתינים לראות מה הממשלה תוכל לעשות עבורם, מה הם יקבלו, ובינתיים מחכים. יהיו את אלה שיהיו אופטימיים ויגידו, אוקיי, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות כאן מהדברים שיש לנו, ינסו לעבור את הימים האלה עם הרגשה כמה שיותר טובה, מתוך שאיפה שאחרי זה יהיה יותר טוב. ויהיו את אלה שיגדלו, את אלה שיפרצו, את אלה שינסו מכל יום ומכל משבר ומכל קושי לראות איך הם גדלים, איך הם מנצלים את המיטב דווקא מהמשבר. בוא תחשוב אתה איך אתה יכול להיות מאלה שמנצלים את זה לטובתם, מאלה שמבינים שבכל קושי יש גם הזדמנות. משבר זה המקום שבו גם האישה הלכה ללדת. זה מקום שבו מתחילים דברים חדשים. בוא תחשוב איך המשבר הזה, שלא היה כדוגמתו במדינת ישראל ובכלל בעולם, יכול לשמש אותך כדי לעשות משהו חדש וטוב. להתראות.